הנגשה, דיברנו על הנגשה הערב, אז מה שבלילי עושה ומוזיקאים אחרים מנגישים את היצירות האלה לדורות שלמים חדשים, צעירים יותר, מפגישים אותם עם הטקסטים האלה, אז רב בן יהודה חב להם חוב אדיר. חייבים אותם, נגן. כן, גם ואנחנו חייבים בפרויקט בן יהודה חוב אדיר גם לחוקרי ספרות. פגשנו את יונתן לפני, ואנחנו נפגוש עכשיו עוד נשמה גדולה בידען רב, בורסוד, דוקטור דנן מגור. אני לא צריכה להציג אותו, נכון? הוא כל כך שעסוק בתרבות שלנו. ואני רוצה להגיד ספציפית שעבודת התזה של דוקטור דנן מגור, בהיותו אלם צעיר יותר, לפני הרבה שנים, אי שם בירושלים, באוניברסיטה העברית, היא זו שבזכותה יש לנו היום באתר פרויקט בן יהודה את כל השירים של יוסף צרפתי עליו, דניאל ידבר עכשיו, ורק כדי לשזור את זה, גם אסתר ברזילי אסתר, שדיברה על, על שירתו של עידל בן מנס. הכתבים שלו נמצאים באתר הפרויקט הודות לאותה עבודה של תרצה ורדי שהזכרת. היא זו שנתנה לנו את עבודת המחקר שהיא עשתה, ובזכותה יש לנו הכתבים היום בפרויקט. אז חוב אדיר לכל החוקרים של הספרות באשר הם ולמוזיקאים כמו אבי. ואני מזמינה את האחד והיחיד באמת, דנן מגור. אני מוכרח להגיד שבדרך כלל כשאנחנו שומעים או שירת ימי הביניים או הרצאות וכדומה, אין בהן את העוצמה שהיה היום גם בדברים שאתה הבאת לנו פתאום מזווית כל כך שונה ואחרת, גם איך היא קיבלה במאה ה-19 הביקורת והשירה העברית את השירים ההם, וגם הביצוע הנפלא. יש היום הרבה זמרים, זה מאוד באופנה, ששרים שירת ימי הביניים. אני חושד שרובם לא מבינים את המילים. הם שרים את זה באמת איכשהו למדו, אבל היום ראינו מה קורה כשאדם חי ונושם את המילים שהוא שר. אנחנו קצת באיחור, אז אני רוצה ככה לספר איזה וידוי אישי. איך אני הגעתי אל השירה הזאת שמעסיקה אותי כבר כל כך הרבה שנים? והאמת היא שאני בבית הספר התיכון שבו למדתי, ולא אזכיר את שמו כרגע, היה מורה לספרות, איש חביב מאוד, שפשוט לא אהב את שירת ימי הביניים, והיה חייב ללמד אותנו את השירה הזאת, כי זה היה בתוכנית הלימודים. אז אנחנו למדנו בעיקר, לימדו את זה בגלל הציונות, ציונה לא תשאלי וכדומה, כחלק מהשיעורים לתודעה היהודית, ופה ושם איזשהו שיר קצר, הומוריסטי, השקים לעת ערב, אומרים כבר רחב וכדומה, שיר על הנדיב, אבל למדנו בעיקר, נעזרנו בספר של אורינובסקי בן אור על הספרות, שהיה ספר כזה לבתי הספר התיכוניים, והוא היה נותן, פה ושם מצאתי גם פרק על המקמה, שלא ידעתי בכלל על קיומה, אני מדבר כרגע על גיל 16, ופתאום נפעמתי לקרוא יצירות בפרוזה מחורזת, אני זוכר על הנמלה ועוד, שהקסימה אותי מבחינת השיכרון של העברית. פתאום ראיתי שבעברית הזאת, ימי הביניים, זה נשמע דבר נורא, אפשר לכתוב דברים כל כך חיים, כל כך וירטואוזיים. ולימים שהגעתי לאוניברסיטה העברית ללמוד בירושלים, אחרי שלמדתי קודם באוניברסיטת תל אביב, האמת היא שלא רציתי ללמוד שירת ימי הביניים, זה בכלל לא משך אותי, הזיכרונות שלי מן התיכון, ומה שקרה פשוט שבמערכת השעות השיעור, שהשיעורים שרציתי לקחת במחשבת ישראל, קבלה וכדומה, היו בשעות בלתי אפשריות מבחינת השעות האחרות, אני נפלתי מאלה, אני אלך לשירת ימי הביניים. מצאתי את עצמי דווקא בכיתה שהיו בה כמה משוררים ומשוררות טובים, ובאמת בהתחלה לא נפתחתי לזה. זה נראה לי עוד פעם מיושן, נמלץ, כל המשקלים, היתדות והתנועות וכדומה, עד שהייתי צריך לעשות איזה עבודה, סתם נתנו לנו לכתוב על איזה שיר. כל אחד יבחר שיר וייתן מין פרויקט כזה למורה כמה עמודים. פרופסור שירמן היה המורה, והוא היה כולו כמובן חי ונושם את הספרות הזאת. ואני סתם בחרתי לי איזה שיר של אבן גבירול על השושנים, זה נקרא, באנתולוגיה. שיר על שושנים, שיר ידידות, שאדם שולח, השר שולח, מישהו מברך מודל השר על השושנים. התחלתי לקרוא את השיר,
וכמובן, ראיתי, הכל הלא כמובן, לשון שיבוצית, פתחתי את הקונקורדנציה, והתחלתי לראות, ופתאום הבחנתי שהשיר הזה, שהוא שיר, מתאר את יפי השושנים ואת התפתחותם ואת שיר הידידות הזאת, יש בו בעצם, מפני שחקר, שבדקתי בקונקורדנציה את השיבוצים, יש בו בכלל קו אחר לחלוטין, קו מקברי מאוד, קו אכזרי מאוד, כי רוב השיבוצים היו קשורים למחלות עור, לצרעת, איך הפתח נפתח והירקרק והדמדם וכדומה, והתחלתי לקרוא ואני מודה שהתחלחלתי, התחלחלתי לראות איך בשיר אחד יכול להיות שיר מקסים על שושנים, שיר טבע יפהפה, שיר של תודה על השר ששלח שושנים, אבל כמעט כל הפסוקים שהיו משובצים בו, שכמובן אז כל השירה הייתה שירה שיבוצית, הם כולם לקוחים מהפרקים על נגעים, על מחלות אור בתנ"ך. קראתי וסירבתי להאמין, אבל כתבתי 3-4 עמודים, ומסרתי את זה לפרופסור שירמן, והוא קרא לי, מעולם לא דיברתי איתו קודם, הוא אומר, אדוני, הוא דיבר תמיד בגוף שלישי, הוא אומר, אדוני, חיזק את התיאוריה שלי שאני פרסמתי לפני שנים, שהשיר הזה בעצם מדבר על מחלתו של המשורר, הוא אומר. ואני, מספר לי פרופסור שירמן, כשאת השיר הזה אף פעם לא קראתי כשיר על המחלה, אבל שירים אחרים שהוא מדבר הרבה על מחלתו, הלכתי עם השירים האלה לפרופסור למחלות אור בבית החולים הדסה בירושלים, וקראתי לו את השירים, הוא אמר, אכן, היה לו פסוריאזיס או מחלה אחרת, ועכשיו השיר שלך מחזק מאוד את התיאוריה שלי. מוכרח להגיד לך, זה היה מעמד משונה מאוד שאני עומד לפני הפרופסור הנערץ הגדול הזה, והידן הזה, ואני סתם מתוך זה שקצת חיפשתי בקונקורדנציה, הגעתי למסקנה שקצת פחדתי לתת אותה. אבל אז פתאום, באמת פתאום, בגלל שיר אחד כזה, גיליתי את הרבדים, את העוצמה הכבירה, של שירת ימי הביניים, כשאתה יכול לקרוא את השיר הזה גם כשיר על פרחים, שיר יפה על מתנה של פרחים, וגם כשיר מודרני, אישי כל כך, כואב כל כך, על סבלו של האדם. ואז מצד שני, גיליתי פתאום, גם כן בשורים של שירמן, את המקמה, שאותה כמעט לא ידעתי, אז עוד לא ידעו מה זה, לא היו מקמות של חיים חפר ויורם תרלב, זה היה לפני כן, את המקמה, ופתאום גיליתי שוב את השיכרון העצום, את ההומור העצום שבשיבוצים, שבשמחת החיים הזאת של אלחריזי ושל סופרים רבים אחרים, וכמובן גם את עמנואל הרומי, שהפך בעיניי לאגדה. גם מבחינת הסתירה החברתית, סתירה חברתית נוקבת, כנגד השליטים המושחתים, כנגד שופטים מושחתים, מטיפים צבועים וכדומה, בכיכר העיר, המקם, המקם הזה הוא המקם, כיכר העיר, שבה היו תושבי העיר והחיילים והסוחרים והזונות נפגשים. והדבר הזה במידה רבה שינה את חיי, כי לימים הקדשתי שנים ורדפתי 6 או 7 מחזות, שכולם כתובים ברוח המקמה, בדרך כלל מקמות החשק. 3 התוכניות בטלוויזיה, ארוגות החשק, אם מישהו מכם ראה, מחזה בשם מחברות החשק שהוצג לפני שנים בתיאטרון בית לסין, מחזה נוסף מצא אישה, מצא טוב שגם הוא הוצג שם, מחזה שכתבתי לרדיו, גלי צהל, שעה שלמה, נתן מחזה רדיו, ראשון אז במסוגו, בסך הכל 3 דמויות. גם הוא מבוסס על מחברות עמנואל הרומי, שם היו יהורם גאון, היה עמנואל, זאביק רווח, היה השטן, והיה עוד בחור אחד שהיה מספר, ולימים עוד מקמה אחת שקשורה בעונשו של יהודה שונא אנשים, של יהודה בן שבתאי, בן תקופתו של יהודה הלוי, והחדווה הזאת, החדווה העצומה, לדעת שבלשון העברית שלנו, דווקא בתקופה היא, שלא דיברו כנראה עברית שוטפת. השפה לא הייתה מדוברת, אבל כולם ידעו תפילה, ידעו פסוקים, כל אחד היה חתן התנ"ך העולמי פעמיים, נכתבו יצירות כאלה שיש בהם את שני הצדדים, יש בהם את הדבר כפשוטו, ויש בהם הרבה מאוד הומור, ארוס, ארוס, כבר הזכירו כאן,
השירים לצבי, לאופר וכדומה, שהוא מיוחד במינו. והנה באמת אלילי הגדול היה עמנואל הרומי, הסופר שכתב 28 מחברות שאותן ידעתי כמעט בעל פה, ומשם שאבתי הרבה מאוד מעלילות המחזות שלי, כולו פיקחות וחוכמה ושנינות ווירטואוזיות מדהימה. באמת הסופר שחי בתקופה של בוקאצ'ו דקמרון, דנטה, תחילת המאה ה-14 באיטליה, ו-28 המחברות האלה, ואחת המחברות האלה מספרת דבר שהוא באמת קשור לכולנו כאן. הצמאון האדיר שהיה אז בכל רחבי העולם היהודי, הקוראים היהודים, לספרים, אל נשכח, הדפוס הומצא רק הרבה זמן אחר כך. ספריות ציבוריות לא היו. היו ספריות בארמונות של גבירים או שליטים, וכל כתב יד כזה היה כל כך יקר שאי אפשר היה כמובן, סתם שוחר ספר לא יכול היה לקרוא אותו. ועמנואל באחת המחברות, ואני רק אזכיר אותה כי כל כך שייכת לפרויקט בן יהודה, מספר איך הוא וחבורה של צעירים יהודים תלמידי ישיבה בפרוג'ה באיטליה יוצאים בחוץ ורואים פתאום מנדלה מוכר ספרים, או רבי אהרון מוכר ספרים, מגיע עם חמור מטולדו שבספרד, חמור ועליו שתי חביות עם ספרים, והוא אומר להם, הוא פוגש צעירים יהודים, הוא אומר, תשמעו, אני פה נושא ספרים. עכשיו, ספרים זה כתבי יד, כל אחד היום נמכר כמובן במיליונים, גם אז הוא היה עיקר המציאות. אני צריך להגיע לרומא, היו הזמנות מגבירים לקנות אותם, אני מפחד שבדרך יתפסו אותי השודדים, הליסטים, ולכן אני מעדיף, אני רואה אתכם כאן, צעירים יהודים, תלמידי ישיבה, אני מעדיף להשאיר את החביות אצלכם, אקח רק חבית או שתיים לרומא, למסור את הספרים שהוזמנו, ואתם תשמעו, אבל אני משביע אתכם, אל תיגעו ואל תפתחו את החביות, או סוגר אותם במגופה וכדומה. והוא הולך לדרכו, אבל רק יתרחק עמנואל וכל האחרים, שכמהים, הוא מדבר על זה ממש צמאון דתי מיסטי. מה יש? יש כאן כתבי יד, כתבי יד עבריים שאולי איש לא קרא אותם קודם, והם פורצים את החביות האלה עם כסיל ועם מברגים, והם לא גונבים חלילה. יש להם חודש עד שהוא יחזור, הם מעתיקים אותם. מעתיקים אותם לכתב יד שלהם, ואחר כך סוגרים את המגופות. אבל כשמגיע הסוחר משם, הוא מגלה כמובן שהחביות נפרצו, ונושא נאום באמת כועס ומגדף עליהם, והם אומרים, מה אתה רוצה מאיתנו? אנחנו הלא לא יכולים להגיע לשום ספר, לשום כתב יד. מה בסך הכל עשינו? מתוך הצימון, אני כשמרצה את זה לפעמים אני מקורא לזה על ספרות החשק ועל החשק לספרות. ואז בהומור, באירוטיקה הגדולה של עמנואל, הוא אומר, תראה, אין לנו על דבר יותר יקר מבנותינו. וכשאנחנו מסיעים את בנותינו לאהובי ליבם, לליל הכלולות, והם מתייחדים בחדר מאחורי הפרגוד, מאחורי הקיר, והמשפחה עומדת בחוץ ומאזינה לפעמים לנעקות, אולי נעקות כאב, ואנחנו מחכים שיצאו עם סדין הבתולים. אנחנו אוהבים את הבנות האלה, ואנחנו יודעים שגם אם כרגע הם קצת צועקות, וגם אם פה ושם נפער איזה סדק קטן, בסך הכל הם נהנות, הוא נהנה, ויש לנו ילדות יפות. זה מה שעשינו, פתחנו קצת את החביות, מה קרה? בסדר, אז הנה, סגרנו את החביות, ואנחנו, זוהי אהבתנו שלנו. כשמבינים את הדבר הזה, שבכל רחבי, וגם משתאים איך בכלל ספרים, כתבי יד יהודים, יחידאים כל אחד, הגיעו תוך תקופה קצרה, מספרד לאיטליה, מאיטליה לתימן, למרוקו, למקומות אחרים. משוררים לפעמים קראו ותוך חודש כבר שלחו תשובה באותו קצב, באותו משקל. אנחנו פתאום מבינים, וכל זה שוב לפני שנולד הדפוס. וכשנולד הדפוס, כמובן גם אז הספרים היו יקרי מציאות. וכך אני 3 שנים של חגיגה גדולה באוניברסיטה, כותב, קורא, צוחק, משתדל להיות מיסיונר ולשתף את חבריי בדבר הזה, ואז מגיע רגע של עבודת ה-MA, וקורא לי פרופסור שירמן, ואומר לי, הוא כבר זכר את הפירושים שלי לשירים,
והוא אומר, אדוני אולי ירצה לעשות, שמעתי שאדוני אוהב חידות, לא יודע מאיפה הוא שמע, הופעתי אז בשלושה בסירה אחת, האם אדוני מוכן להתמודד עם חידה? אמרתי, איזה חידה? הוא אומר, ישנם כתבי יד עבריים שעד היום החוקרים לא הצליחו לפענח, לקרוא אותם. הוא אומר, גם גדול החוקרים, פרופסור קסוטו, שאנחנו מכירים אותו מן התנך, הוא היה כמובן הרב של פירנצי, איטלקי, ניסה לפענח את כתבי היד האלה, הצליח לקרוא 10-15 שירים, אני הצלחתי. יש כתב יד באוקספורד, שהוא, יש בו 230 שירים עבריים של משורר, שמתלמידיו של עמנואל הרומי. האם אדוני, אתם תארים לכם את הסיטואציה, שהבורא שואל אותי אם אדוני יסכים ויועיל לכתוב את עבודת ה-MA שלו, ולנסות לפענח ולהוציא את השירים האלה לאור. ואני לקחתי, אני זוכר, לא היו לי, כתב היד המקורי לא היה, היה צילומים במכון לתצלום כתבי היד, מן העמודים, זה נראה כמו חריוני יונים, משהו כזה, נמלים. התחלתי לראות, אף מהאותיות מחוברות כולן, כמו כתב יד ערבי, בשום פנים ואופן לא הצלחתי בהתחלה לקרוא את הדברים, אבל אמרתי, אני אנסה. והתיישבתי שבוע, שבועיים, ניסיתי כבר, שירמן וקסוטו הוציאו כמה מן השירים האלה, אז יכולתי כבר להשוות ולראות, זה למד, למרות שהן היו מחוברות כולן, זה למד וזה א' וזה מ', והצלחתי לקרוא את השירים האלה. ופתאום, זה רגע של התגלות, פתאום אחרי איזה שבוע שאני יושב ומנסה, כמו אני מעריך מפענחי כתב סתרים במודיעין או באבן הרוזטה, פתאום אני מתחיל לקרוא ואני רץ בשורות האלה ואני מתחיל לקרוא אותם במהירות ולהעתיק אותם ולהכין אותם ולנקד אותם ולמסור אותם לפרופסור שלי. זאת הייתה עבודת ה-MA שלי על יוסף בן שמואל צרפתי, שבעצם התבקשתי לספר עליו, כי הוא באמת גם מצפוני הטוב וגם מצפוני הרע. עברו מאז 52 שנים, מסרתי את העבודה הזאת, היא נמסרה למוסד ביאליק לפרסום, עד היום לא יצא, כי אני עוד לא גמרתי שם כמה דברים קטנים, ואני כל פעם מחדש מעכב אותה. אבל אני רוצה לספר לכם כמה שנוכל עכשיו קצת על אותו יוסף בן שמואל צרפתי, כי היא באמת גם הוא דמות שלא מהגדולות והמוכרות, אבל יש מאחוריו סיפור עצום. אנחנו לא יודעים איפה הוא נולד, או שמו הוא יוסף בן שמואל צרפתי, כנראה בצרפת, אולי בספרד, אולי בצפון אפריקה, והוא הגיע לרומא, הוא הגיע לרומא בתחילת המאה ה-15, אביו שמואל צרפתי היה רופא, רופא של האפיפיורים בחצר רומא, שלושה אפיפיורים, הוא גם היה רופא של אומנים גדולים כמו לאונרדו דה וינצ'י ומיקלאנג'לו והמחזאי מקיאוולי ממש, ובאנציקלופדיות על תולדות הרפואה האבא שמואל גם ידוע, מופיע באנציקלופדיות כמי שבעצם המציא את עירוי הדם. הוא הראשון שהשתמש בעירוי דם כשאחד האפיפיורים היה חולה, ובנו יוסף, תלמידו, גם הוא רופא, רופא ידוע, המשיך בדרכו וגם הוא היה רופא בחצר, שבה הסתובבו לא רק האומנים, הציירים, השליטים, אלא גם טרובדורים. הנה, כאן דיברנו על המנגן, טרובדורים נודדים עם הקטרוסים שלהם, ששרו שירים ובלדות, ושם הוא כמובן התוודע אליהם. אבל הוא חי בפירנצה, פירנצה שבה עליה, כאמור היה קסוטו, פרשן התנך, היה הרב שם, וקסוטו בשעתו חקר את הארכיונים של פירנצה והוציא ב-1919 באיטלקית ספר על משוררי פירנצה, והוא פתאום גילה לחוקרים המעטים מאוד שידעו אז איטלקית ושהתעניינו בשירה העברית על אותו יוסף צרפתי, על חברו הטוב משה רייטי בן יואב, והוא אמר, כתבי היד האלה, כל אחד מהם כמה עשרות עמודי פוליו, כל אחד כ-200 שירים, מונחים באוקספורד, בספריית מונטיפיורי, ואני הנה כאן כותב קסוטו פרש, הצלחתי לפענח כמה שירים, אבל אנחנו כולנו מחכים שהם יגאלו מן השכחה. ועבדכם הנאמן, מתוך באמת איזה אקסטזה, הצליח לפענח את כל השירים, למצוא גם שירים אחרים ולמסור את כתב היד הזה. מישהו אחר עבד על שירי משה בן יואב חברו. מה שמדהים ביוסף צרפתי הזה, שהאיש הזה, אדם צנוע, רופא, למדן, רב,
ידע כ-12 שפות, אבל ידע היטב. הוא כמובן ידע איטלקית, יוונית, לטינית, צרפתית, ספרדית, סורית. הוא היה המורה של כמה מחכמי הרנסנס האיטלקי, הנוצרים, שרצו ללמוד ארמית וכדומה, וגם משורר עברי מופלא, גם אדם בעל הומור, באמת אימנואלי לגמרי, שהיה תלמידו של אימנואל, רואים הרבה מאוד את עקבות אימנואל אצלו, והשירים האלה היו תמונים בכתב יד יחיד. איך כתב היד הזה שרד, לא נתפס, זה כבר היו דפוסים. הוא גם עצמו, יוסף צרפתי, פרסם 4-5 שירי הקדמות לספרים שיצאו אז בדפוס. בוונציה היה דפוס של דניאל בומברגי, שכבר התפיס בשיטת גוטנברג את הספרים, והיו אז מדפיסים הקדמה לשירים. יוסף צרפתי כתב עליהם שירי הקדמה, ביניהם אגב הספרים שהתפסו היה מחברות עמנואל הרומי, שבא על השולחן ערוך בצפת, יוסף קארו, אסר לקרוא בהם, כי הם דברי תועבה, כולם כמובן סקס ואירוטיקה, רובם. ואותו יוסף צרפתי גם היה רב בקהילתו, גם רופא של אפיפיורים, גם כתב שירים, חברם בעיקר של משה בן יואב, כי היה כאח תאום לו, וכתב שירים, הכיר טרובדורים, תרגם לעברית, כמו שעמנואל הרומי היה הראשון שכתב סונטים, 14 שורות בעברית, לפניו לא היה אף אחד, את אותם שירי זהב, הוא הראשון. יוסף צרפתי היה הראשון שכתב שירים ב8 שורות אוטבות, או שמיניות, על השמינית שיש בספר תהילים, ככלי מוזיקלי, שירים מקסימים, שהם גם כן מודרניים ביותר, חלקם אירוטיים מאוד, חלקם מדברים פילוסופיים על הזמן שחולף, על העולם שחולף, גם זה בא אלינו מן הערבית ושפות אחרות, וגם בעצם מדברים מה שנקרא בשירה קרפה דיאם, עוד מהשירה הלטינית, תפוס את היום, תפוס את היום, נצל את החיים, חשוק ונשוק, כי מחר נזקין, כמו שאני כתבתי, על פי אכול ושתו, כי מחר נמות. והשירים האלה הם שירים שמופיעים גם במחברת הכלולות של עמנואל הרומי, שבהם בעצם שירי פיתוי, שירי פיתוי לנערות, נאמר בצורה הכי וולגרית, למי את שומרת את בתולייך, כן? למה? הלו ימים יבואו, את תזכיני, תצטערי אז על כל מה שהפסד. הנה לפנייך התרנגול הצעיר שיכול ללמד אותך את כל יפי החיים והאהבה. והשירים האלה שכתב יוסף צרפתי, שכתב עמנואל הרומי, הם חלק מן שירת האהבה היפה ביותר שיש לנו בלשון העברית. אני רק רוצה לחזור אל כתב היד הזה, שיש פה סיפור עצוב נורא, ושוב, מי מותכם אנשי פרויקט בן יהודה יכול להעריך אותו. יוסף בן ארי צרפתי, שהיה כאמור משורר והיה כבר רופא החצר, יום אחד בביתו הגדול, הוא היה איש עשיר, הוא קיבל אגב, הוא ערך בביתו את דוד הראובני שהגיע מתימן, המשיח שחשבו אז שהוא יביא את הגאולה, גר אצלו בבית, יש על זה, מקס ברוד כתב על זה במחזה ובספר שלו, והנה הוא פתאום, המשרת של יוסף צרפתי גונב את כל כספו, כשיוסף צרפתי כנראה עשה ביקור בית באיזה מקום, ובורח עם הכסף, אולי גם כתבי יד, אבל בוודאי כסף, בורח ונעלם ובורח לאיסטנבול. יוסף צרפתי יוצא אחריו לאיסטנבול, מוצא אותו שם, אבל אז, והוא רוצה לתבע אותו לדין, אבל אז המשרת שהוא בן טורקיה ויכול לדבר טוב ממנו את השפה, אומר שיוסף צרפתי בעצם נטפל אליו, שהוא הנוכל. יוסף צרפתי מושם בכלא, מצליח להימלט, הוא מגיע בשנת 1527 לרומא. בלי פרוטה, האיש הגדול הזה, הרופא של האפיפיורים, בלי פרוטה, שבור וחולה. ואז 1527 היא השנה שבה מה שנקרא משיסת רומא. רומא נכבשה והייתה גם מכת הדבר, דיברנו על המוות השחור כרגע, מכת הדבר הגדולה. יוסף צרפתי חולה, אין, אביו כבר מת, אין מי שיטפל בו, ואז בשדה בודד, בבקתה לא רחוק מרומא, שמה הוא
נופח לבדו את נשמתו. כשהוא מחזיק בידו ובכליו את מחברת שרב, את אותו כתב יד שאני זכיתי להחזיק בידיי. ככה ניצל, המחברת נמצאה שם, המחברת הוא עברה כנראה לידידו הטוב, משה בן יואב מפרנצה, חברו הטוב, גם הוא משורר, והיא בעצם הייתה נשארה ככתב יד יחיד, גם מחברתו של משה בן יואב, התגלגלה גלגולים כמו שהתגלגלו כתבי יד, והגיעה ככה לשתי הספריות באנגליה, ספריית מונטיפיורי וספריית אוקספורד. כשאני החזקתי את הכתבים האלה והשקעתי בהם, אני הרגשתי אותה באמת תחושת קודש, שאני בטוח שרבים מכם מרגישים כשהם היום מקלידים, מעתיקים, מגלים, מחפשים את המחברים האלה, שהנה אני מחזיק בידיי מחברת שחוץ משני חוקרים שהצליחו לפענח 20 מתוך 230 השירים, איש לא קרא אותה, ספק אולי אם איש יקרא אותה. ואמרתי, זאת משימת חיים. והקדשתי כאמור כמה שנים, ועוד 52 שנה מאז, שאני לא מצאתי זמן פשוט לגבור את ההגהות, וזה מונח במוסד ביאלי כבר כל כך, בזמן כבר לא מאמינים לי שאני אשלים את זה. אבל זאת המסורת, זה בעצם האתגר, שרבים כמונו, שאני רוצה להעביר אליכם, ואני לא יודע שאתכם לא צריך לחזק באמונה הזאת, כמה חשוב הדבר הזה. עדיין לא רק ספרים שכבר אזלו מן השוק, ספרים עתיקים שפגו זכויותיהם, אלא גם כתבי יד מן הסוג הזה, ויש עוד רבים רבים. יש בירושלים מכון טצקי לתצלום כתבי יד עבריים, יש חוקרים שבאמונה רבה שירת איטליה וספרד ושירת המזרח עוסקים, אבל זאת איזו חובה שלנו, דווקא משום שלא היו אז לא ספריות ולא ספרים ולא דפוס להמשיך את המסורת הזאת. אני רוצה להגיד עוד שני דברים אחרונים כרגע. יוסף צרפתי, אני הזכרתי אותו לפני כמה ימים במוסף ספרים בגלריה של הארץ, במוסף ספרים של הארץ, כי יצאו עכשיו גם כן מפעל יפהפה באר שבע צעיר שנקרא הוצאת רעב, שהם מוציאים מחדש את שני התרגומים של סלקינסון של שייקספיר, רם ויעל, רומאו ויוליה, ואיתיאל הקושי אוטלו, שיצאו וכמובן עזרו מן השוק, הם מדפיסים את זה, ואני כתבתי שם על מחזה שבעצם השפיע לפי דעת החוקרים על שייקספיר כשהוא כתב את רומאו ויוליה. והמחזה הזה נכתב על ידי יהודי אנוס בספרד שנתיים אחרי הגירוש. הוא חי שם, ידעו שהוא יהודי, הוא היה אפילו עורך דין וראש עיר, והוא כתב מחזה שנקרא הטרגי קומדיה של קליסטו ומליבאה, רומאו ויוליה. מחזה שמאוד השפיע על שייקספיר לדעת החוקרים, מופיעה גם האומנת המפורסמת, ומי שתרגם את המחזה הזה היה יוסף צרפתי. לצערנו הרב, התרגום לא קיים ועד היום לא נמצא, לא יודעים איפה הוא. אבל הוא כתב שיר ארוך מאוד שאותו הוציא קסוטו, שהוא מתאר את המחזה, איך הוא תרגם אותו. הוא מספר עליו ועל אביו הרופא, רופא האפיפיורים. הוא מספר גם דבר נורא מעניין מבחינת התרגום, כי הלא תמיד יש תיאוריות, האם תרגום צריך להיות נאמן או פרשני. והוא אומר גם, אני רק אמת כתב איתי, אבל גם אני ערכתי והסברתי את השיר. אבל כאמור, מלבד השיר הבאמת יפה הזה שלו, התרגום איננו, ואתם מתבקשים לחפש אותו, אין בשום ספרייה בעולם את התרגום הזה. ואולי כדי לסיים בעוד דבר אחד, שלפעמים באמת ההיסטוריה משחקת לנו משחקים. יוסף צרפתי מת בשנת 1527. אז הוא גבה באותה בקתה בתוך שדה מחוץ לרומא, כשהוא אולי לופת בידיו או מחזיק בידיו את המחברת ומקווה שמישהו ימצא את שיריו. נאמר אצלנו שביום שחרב המקדש נולד המשיח. בשנת 1527, אותה שנה עצמו, נולד באיטליה, במנטובה, יהודה סומו, מחבר המחזה העברי הראשון, צחות בדיחותא דקידושין. אני יודע שגם עליו אתם עובדים כאן ועל הפירושים האלה. מחזאי שהיה מנהל התיאטרון של ארמון דוקסי גונזאגה, משפחת גונזאגה במנטובה, היה במאי
סופר כתב 13 מחזות באיטלקית, ומחזה העברי הראשון המלא שבידינו, תעלולי נישואים קראו לו גם צחות בדיחותא דקידושין, ניסיון שלו לתרגם את המילה קומדיה לצחות בדיחותא, בדיחת צרה, שאני זכיתי לאבד אותו, והוא גם הוצג בארץ מספר פעמים. והנה, לפי תיאוריות שגם כן פתאום גיליתי בכל הדברים, ייתכן מאוד, סתם מתעלולי הגורל, ייתכן מאוד ששייקספיר הצעיר, כשנסגרו כל התיאטרונים באנגליה בגלל מחלת הדבר ובגלל הצנזורה של המלכה אליזבת, ורבים משחקני השחקנים הצעירים, שייקספיר אז היה רק שומר הסוסים בחוץ במגרש החנייה של התיאטרון, יצאו כולם לאיטליה, כי באנגליה נסגרו התיאטרונים, ואז רבים מהם כתבו מכתבים, אם אתה מגיע לאיטליה, תיסע למנטובה, שם יש יהודה סומו, יהודה יהודי הבריאו, והוא האומן הגדול ביותר למלאכת התיאטרון. וישנה תיאוריה ששייקספיר הגיע, וגם הוא היה, יש דיאלוגים של סומו, שהוא מספר שמגיע אליו אורח צעיר מארץ אחרת, והדיאלוגים שכתב סומו באיטלקית, תורגמו גם לעברית, מתחילים במילים כל העולם במה, ויש שם עוד כל השיעור היפה של שייקספיר בהמלט לשחקנים, איך מלמדים שחקנים, מופיע גם שם. כלומר, ישנה אפשרות תיאורטית מטורפת, אבל היום כבר גם מכירים בכך שיכולה להיות, ששייקספיר בעצם היה תלמיד של יהודה סומו שלנו, וכשיהודה סומו נפטר בסוף המאה ה-16, תוך חצי שנה לראשונה נזכר בלונדון שמו של מחזאי צעיר בשם שייקסין או שייקספיר לימים, שבא וכתב אז את המחזה הראשון שלו שהוצג שם. אז בעצם אנחנו רואים כאן שרשרת עצומה של דברים, מהשירים של הספרדים בימי הביניים, דרך עמנואל הרומי, דרך יוסף צרפתי וחבריו, דרך יהודה סומו שנולד בשנה שצרפתי מת, ועד ויליאם שייקספיר. וכל הדברים האלה מונחים לפניכם, ובוודאי בשעות הפנאי שלכם, הלוואי שנמצא כמה מכתבי היד האלה שכולנו נחשפים לראותם. אבל אני באמת מברך אתכם בשמם שלהם, בשם עמנואל הרומי ובשם יוסף צרפתי וכדומה, על העבודה היפהפייה שאתם עושים מתוך אהבה, על הפרויקט הנפלא שאני יודעת כמה שהוא יקר גם לליבי, ומאחל לכולנו שנמצא עוד כתבי יד כאלה. תחשבו תמיד על מחברת או כתב יד מקלף שתקוע שם באיזה שדה ב-1527 על יד רומא, על ידו שוכב וגוסס משורר עברי, ומצפה שיום אחד פרויקט בן יהודה יעתיק את כתביו. תודה רבה לכם.